על פי תגליות ארכיאולוגיות, הקעקועים התגלו לפני 12,000 שנה, בתקופה הניאולטית. מאז נמצאו מומיות מקעקעות בכל רחבי העולם. סיבות היסטוריות לקעקועים. קעקועים שבטיים. זיהוי בין שבטים, היררכיה ותפקידים בתוך השבט. יש קעקועי ענישה ופשיעה, שהיה ברוסיה וסין, התגלו בשנת 1600, סימנו אסירים, ואסירים הפכו את הקעקועים לשפה פנימית בין מאפיות. מחטים יש גם עובי המחט, יש כמות המחט, גם מחטים בעצם בכל מחט. כלומר, מספר 6 זה 0.20 מילימטר. אז אם יש לנו למשל 6 ו-3 מחטים, אז זה בעצם 0.60 מילימטר.